בוא תגביע, נו. גבוה. גבוה ולאט. וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. העת היו דרכו אמרת אדוני צירופה מגנו לכל החוסים בו. תורת אמת נתן לנו. תורת אמת נתן לנו. תורת אמת נתן לנו. ברוך השם ברכה בנו. ברשות הכהנים יעמוד חתן הבר מצווה ישראל במקום כהן וכבוד. ישמח התנים בקהל אמונה יישא ברכה את אדוני. חברים, שעת רצון, בר מצווה, ספר תורה, תבקשו ברכות, תתפללו על יקירכם. יישא ברכה את אדוני לאושו יצווה ברכות עצומות ויישא בכל עיניים ויבוא בעיניים נושא אלומות יזכה בעיר ישועת אמונה חמוד. השם עמכם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מלך העולם. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויקל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר עליהם אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם 6 ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון לאדוני. כל העושה בו מלאכה יומת לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ברוך שתתרני מעונשו של זה. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. עוד מעט דוד המלך יגיע. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם משבח אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך וישמור וינצור את החתן המפואר מור בן מירב ויהושע ממשפחת ששון הוא ואת אביו ואמו וכל משפחתו וכל אשר לו וסבה וסבתותיו ועבור לדבורה בת מסעודה וישלח בכלל הברכה ישלח כל שלמה לסבתא דבורה בת מסעודה
הנה, יפנה, זה הקדוש ברוך הוא לאיתנה הראשון. גם רפואה שלמה לאיציק תורג'מן בן חנה, חבר שלי יקר, תתפללו עליו, שיחזור מהר, מחכים לך איציק. מעשים טובים. בלימודים. בטוח להורים. תמיד להניח תפילין כל בוקר ביחד עם אבא בעזרת השם. יהי רצון ונאמר אמן. ויוסיפו לרשנות חיים. שני בכבוד. השם עמכם. השם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור קחו מאיתכם תרומה לאדוני כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני זב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולת שני ושש ועזים ואורות אלים מאוד עמים ואורות תחשים ועצי שיטים ושמן למאור ובשמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן וכל חום לבכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני. זעקו ברוך. זעקו ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אשת חי נמצא ברחוק כפי אחד לנעי פרי ידיה ויעדו בשערים מעשיה מרחם על כל ביותו יחוס יחמול ויחם הנפש ואורש מה של האישה מרת עמך חמי בת חנה שהיום פקודת שנת הרוח השם תניחנה בגן עדן אמן בי וכל בנות ישראל השוכבות עמה וחל לכם וזכרון לכן יהי רצון ונאמר אמן שביח אבותינו במצווה יקבל את השם הטוב ששון בן חמי הוא ואת אשתו ילדיו וכל אשר לו עבור שעה לכבוד המקום לכבוד התורה שעה זה לכבוד הבר מצווה לכל מי שלא תיבול לטובה, בריאות איתנה, פרנסה טובה, ויזכה בעזרת השם לחתן את ילדיו בקרוב, בריאות איתנה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בכלל וברך את כל הקהל הקדוש, שם וכל אשר להם, ברוך שבא למצווה תודה וברכה. לבית הכנסת 101 חזק וברוך יהיה להשם של אישי בכבוד. רבנן, ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. את המשכן, את העולו ואת מכסהו, את קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו, את עמודיו ואת אדניו, את הארון ואת בדיו ואת הכפורת ואת פרוכת המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו ואת לחם הפנים ואת מנורת המאור ואת כליה ואת נרותיה ואת שמן המאור ואת מזבח הקטורת ואת בדיו ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת מסך הפתח לפתח המשכן את מזבח העולה ואת מחבר הנחושת אשר לו את בדיו ואת כל כליו את הכיור ואת כנור את כלי חצר את עמודה ואת אדניה ואת מסך שערי חצר את עידות המשכן ואת עידות החצר ואת מטריהם
את בגדי הסרה לשרת בקודש, את בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן. ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. חזק וברוך, חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. גדל והתקדש שמי רבה. ועל מה דיברה קימותיו ועמית מלכותיו ועצמת מוכנים להתגרם ושיחם. אמן. וחי יפון וירון וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמכרים דיברו אמן. יש שמי רבה מעולם וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה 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 שמי לקודשה ברכו. אמן. ואלה מכל ברכתה שירתה תשבחתה נחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. אשת חיל נמצא ואנחנו כפינו נחתנו להם פרי ידיה ויהללוה בשערים מעשיה מרחם על קובלותיו ינחוס יחמוד לכם הנפש שורש ושל האישה מרת תמחה סוזן בת עזיזה שהיום פקודת שנתן רוח השם תניחנה בגן עדן. אמן. אביטל בדינה ויקטוריה בת אביבה רוזה בת שחלה לבקש נשים עילוי נשמה לאישה. אסתר בת לונה רינה בת רחל מינה בת בתיה זיווה סלטנת בת מרים שקבה לאישה זה קופץ במסך. אביבה בת דונה. אלון. ליבה בת לאיזה. אדלה בת אליהו. מרים בת רחל. אלון. רוח השם תניחנה דליה בת בגן עדן. ויקטוריה. זה נשמע דליה בת ויקטוריה גם. דליה בת ויקטוריה. ונורית בת רחל. שולה בת שולה סול בת פרחה. ונורית בת רחל. נורית בת רחל. מיסה בת צרינה. רוח השם תניחנה בגן עדן. הן וכל בנות ישראל השוכבות עמן בכלל לכם יצליחות. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אשכבה לאיש אשר האיש יראת אדוני תחפץ מאוד טוב שם לשמם טוב ויאמר יום ולדם וירחם על קובריותיו יחוס ויחמוד ויחם הנפש עוד שנפטר בשת מן העולם המנוח היקר סלים עזרא בן חניני. אברהם בן חנה. אברהם בן חנה. אברהם בן חסיבה. אהרון שאול בן ויקטוריה. ויקטור בן מיסה. דורון בן שרה. אליהו בן פנינה. שי ישעיהו בן לאה. בכור בן מיסה. יצחק בן מרים. משה בן קלימה. דניאל שמואל בן אלי. אליהו בן שושנה. ישראל בן בתיה. יצחק בן בתיה. ישראל בן בתיה. אשר בן קלימה. גילי בן עידה. דן בן סלים. דן בן סלים. אברהם חיים מסעודה. הרב. מאיר בן אסתר. רוח השם תניחם בגן עדן. אפרים יצחק בן טובה. עזרא בן ברכה. חנן בן אביגיל. הם וכל בני ישראל השוכבים ובכל הערים וזריחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב השם אותו יובל בן סוזן הוא ואשתו ובניו ואביו שלמה בן יקות הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה ואת אחיותיו ואחיו כל את בניו אמיר משה אמיר חי בן יצחק בני אילנה בעבור שעלה לכבודם וכל נכבוד התורה ולמנוחת נפטרים בישראל זה הקדוש ברוך הוא לכל מי שלא תיבול לטוב פרנסה ברחת מהילדים הצלחה בכל מעשיהם ובכל מעשי ידיהם הצלחה בלימוד התורה התמיד למניין בעזרת השם כל בוקר וכן יהיה רצון ונאמר אמן. עכשיו זה ברכות לרפואה. רפואה שלמה ליצחק. מי שברך לרפואה, רבותיי, תזכירו שמות. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ויברך וישמור ויצור וירפא. יצחק בן חנה, נאור יצחק בן יפית. מאיה בת שושנה. לאה סמינה בת ג'וליה, ששון בן ג'וליה. אהרון ירדין בן חסיבה. אבישי חיים בן אורטל. מאיה בת שושנה. דבר. רן בני אסתר. תברך את איציק, בבקשה, אתמול הוא שוכב. חלה ברכה יברך את ידידנו היקר, יצחק בן חנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. אל נא רפאנה להם, יחזירם הקדוש ברוך הוא לאיתנם הראשון. יחזרו לבתיהם בשלום. בריאות איתנה, רפואה שלמה, זכות התורה תגן באדם. תן לכולם בעזרת השם חודש טוב ומוצלח. וכן יהיה רצון בן רוחמה, בנימין בן חנה. פרנס השבוע, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויברך את פרנס השבוע יובל בן סוזן, הוא אשתו ובניו. נכון לשלו, זכות התורה והתפילות תגן בעדו. תן לו הקדוש ברוך הוא כל מי שלא תיבול לטובה. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. יהי חסדך אדוני כאשר